שלום לכם, אנחנו בספר שמות, פרק י"ב, אפשר לקרוא לפרק הזה ראשית ההתחלות. החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, כלומר יש לנו כבר לוח, שהוא לוח עברי, ויש לנו את החודש הראשון שהוא חודש ניסן, ושימו לב כמה סמלים של התחלות יש בפרק הזה. החודש הראשון, השה, התלה, שהוא גם הסמל של המזל האסטרולוגי הראשון, מזל האביב, מזל התלה הפורץ. יש לנו את המזוזה, בפעם הראשונה אנחנו מתוודעים אל המושג הזה של המזוזה, אל אדם שניצב אל פתח הבית. איך ניצבת המזוזה אם לא בפתח הבית, במקום שבו יש כניסה, במקום שבו יש התחלות, ומעל הכל יש לנו בו את חג הפסח, תיאור מושלם ומפורט של זבח הפסח, של חג הפסח, של כל הסמלים שאנחנו מכירים. זו בעצם ההתחלה. את יודעת, קודם כל כדאי לעשות איזשהו סדר בראש, כי אנחנו אומרים באוזן שלנו חג הפסח, תמיד אנחנו חושבים על ליל הסדר, שזה בערב באור לתת וב בניסן. אבל כאן, כשאנחנו מדברים על פרק י' ב', הפרק שלנו, אנחנו מדברים על חג פסח של י' ד' בניסן, חג שאוכלים את הבשר. הבשר הזה, התלה הזה, הוא הכל הכל סביבו, ובעצם כשקוראים את הפרק במדויק, רואים שקורה פה משהו נהדר. הרי אנחנו מדברים על עבדים, מדברים על אנשים שחסרי זהות, אנחנו מדברים על מאות שנות שיעבוד, ופתאום אומרים להם, עכשיו תזדהו, עכשיו שימו איזשהו סימן שיזהה אתכם. ואומר משה, שם האלוהים, אומר להם, משכו, קחו לכם צאן למשפחותיכם. קודם כל, תחיו בתאים משפחתיים. פעם ראשונה, בספר שמות, מחזירים אותנו לבית, מחזירים אותנו לאיזושהי תבנית שהיא נורמלית, תבנית שיש הורים ויש ילדים, יש סבים וסבתות, ואנחנו מנהלים בתוך הבית שלנו את החיים שלנו. לא יותר איזשהו ערב רב, לא יותר בלבול, אנחנו מתגבשים להתחיל את תעודת הזהות הלאומית שלנו. ממש מתחילים את תעודת הזהות הלאומית, ובואו נזכיר שתעודת הזהות הלאומית מתחילה בפסח, ולא מתחילה בראש השנה כפי שנהוג, ויש לנו באמת פה את כל הסמלים, ואני רוצה רגע להתעכב על הנושא הזה של אכילת התלה. מדוע הוא מתעקש איתם, תאכלו את התלה ואל תשאירו דבר ואת מה שנשאר תשרפו, כי התלה מסמל מה? למה צריך לשרוף את כל מה שנותר מהסמל הזה? את דיברת על הסמל שהוא בעצם אסטרולוגי, על התלה כאביב, אבל אנחנו יודעים גם שבמצרים התלה היה סמל לאל, לאל שמוליך את כל מצרים, או פרעו שחי כאל, ואכילת התלה, כשירת התלה הביתה והפיקוח עליו, הוא בעצם עוד חלק של הוצאת מצרים מתוך ישראל. תהליך כל כך עמוק שאתה שואל את עצמך, איך מייצרים תהליך של יציאה? אתה חי עמוק בתוך תרבות, אתה חי בתוך תוכחה דורי דורות, אתה גדל על סמלים, ואז אתה צריך לקעקע אותם. אתה אומר, קח את התלה הזה ותייצר תנועת ההפך. אתה שולט בו ולא הוא שולט בך. מאוד קשה. בסוף אנחנו גם נראה שיקח להם עוד דורות לצאת מזה. אבל כאן בפרק שלנו יש את הניסיון הנועז הראשון שאומר, אתם תמשכו וקחו את התלה אליכם. לא אתם בידיו, הוא בידיכם.